באמת נפגעתי. מה קרה, אדוני? פרצו את הבית שלי. אנחנו נגיע, אנחנו נגיע, אני מספיקה לך, אנחנו נגיע. יראה, עדי? איפה את נמצאת? את נמצאת בנתיבות? אתם, זה רק את לבעלך שם? אנחנו נגיע, אנחנו נגיע, אני מספיקה לך, אנחנו נגיע. משטרה, שלום, מדבר סמי. שלום, אני נמצאת בשטח, ויש פה כנראה הרוגים או פצועים. איפה זה? אני נמצאת בשטח, ברעים. יש פה, אני לא יודעת, אני מפחדת לגשת אליהם, יש פה נראה לי אנשים מתים במטה פה, ואני קורא את זה. וחמושי, ואני לא רוצה להגיד לך, אני לא יודעת מה נסגר איתם שם. משטרה, שלום, נוי. נפגעתי. מה קרה, אדוני? פרצו לבית שלי. פרצו לבית שלך, איפה אתה נמצא? באיזה עיר? איגוד זכורית. בקירוף. תהיה איתי לא לדבר. תענה לי בכן ולא. אתה יודע מי פרץ לך לבית? מחבלים. אתה שומע עוד משהו? כן, יש אש בסלון. יש אש בסלון? בן כמה אתה? 16. מה שם, שירז? שלום, שירז. מדברת יסמין. אני נמצאת פה בקיבוץ בערי עם... 50 בני ערובה, יחד עם חבר'ה פלסטינאים. הם עושים הפסקת אש, והם רוצים כאילו לשחרר אותנו את הבני ערובה, והם רוצים לצאת בשלום איתו. אנחנו פה עם ילדים, אנשים בוגרים. את כרגע ליד, לאדם, לאדם מחבלים? כן, כן, לידי. سلامات يعطيك العافية يعطيك العافية مين بحكي معك شو اسمك انت الله يرضى معك كتاب القسام حماد إذا بتعب تعصب بقتل واحد من الرأي معاي هان 50 نفر شو المشكلة يحكي معي المشكلة بدي أخذهم كلهم على غزة قطر أي واحد بتعرض لهم تطلق النار حقتل واحد أطلع من البئري إذا ما كان متخطب كلمتش الجيش أقولت له يأمن طريق ممر آمن لخروج الرهائن لغزة 50 نفر راح يتم قتلهم جميعا 10 دقائق 10 دقائق تايتي شكر كان ايتخ יש פה אחד הרוג ואחד פצוע דרך אגב אנחנו ממש רוצים שתצילו אותנו מה חדרה של בית הדה מה זה 50 מועבר 50 انتو جماعه كتاب القصه ما كنت دخل انت قدش مش انتو سلام